אוקיי, okay, אז דיברנו על ישרים, דיברנו על מישורים. מה שאנחנו רוצים עכשיו זה לדבר על הקשר בין ישרים ומישורים, מאוד בקטנה, רק על שתי התופעות של מתי ישר מקביל למישור ומתי ישר ניצב למישור. אז אני מזכיר לכם שככה נראית משוואה, משוואה כללית, מה שקראנו, של מישור במרחב. ה-A, ה-B וה-C זה הרכיבים של הוקטור הנורמל שלו, ונכתוב עכשיו משוואה של ישר במרחב, ומה שקראנו צורה קנונית, אז זה x פחות x0 חלקי l שווה y פחות y0 חלקי m שווה z פחות z0 חלקי n, זה בהנחה ש-l, m ו-n שונים מ-0, אז אולי נדגיש את זה, וראינו מה עושים במקרים שחלק מרכיבי ה-a הזה, וקטור הכיוון, מתאפסים. אז נכתוב, זה ישר במרחב עם וקטור כיוון L, M, N, וסימן אותו ב-A. ועכשיו הדיון הוא למעשה קצר ופשוט. מתי ישר, אז הנה מישור, מתי ישר מקביל למישור? אז הישר מקביל למישור, אם וקטור הכיוון של הישר ניצב לנורמל של המישור. אוקיי? אז הנה הנורמל, הנה וקטור הכיוון. אם הם ניצבים, הישר מקביל למישור. מסכימים? בואו נרשום את זה. אז הישר מקביל למישור, מקביל למישור, אם A ניצב ל-N. אוקיי? ואז את זה אפשר לתרגם, ראינו כבר איך מתרגמים את זה, אז נכתוב, כלומר, המכפלה הסקלרית של A ו-N היא 0, ולכן נכתוב את זה ברכיבים L, M, N, דוט A, B, C שווה 0, או L, A. ועוד m, b, ועוד n, c, שווה 0. אז ככה אני קורא מתוך המשוואות את המקרה של ישר שמקביל למישור. בסדר? אוקיי. אז המקרה השני שמעניין אותנו, זה מתי הישר ניצב למישור. אז מתי הישר ניצב למישור, אם הוא מקביל לווקטור הנורמל של המישור. כלומר, n ו-a מקבילים. אז נרשום את זה. הישר ניצב למישור אם a מקביל ל-n. גם את זה אנחנו יודעים לבטא לשני וקטורים מקבילים. קראנו וקטורים קולינאריים. זוכרים את המינוח? והמשמעות של להיות קולינאריים זה שיש איזשהו סקלר שאחד הוא כפולה בסקלר של השני, סקלר שונה מ-0, ולכן L, M, N שווה אלפא A, B, C. אפשר כמובן לרשום את זה רכיב רכיב. אז זה שתי התופעות האלה של ישר מקביל למישור וישר ניצב למישור. אפשר להרחיב ולדבר על זווית בין ישר למישור. אנחנו נסתפק כרגע בתופעות הייחודיות האלה. בואו רק נעשה דוגמה קטנה. אז דוגמה, אז הישר x פחות 3 חלקי 2 שווה y שווה z ועוד 1 חלקי 5 מקביל למישור, אז הנה מישור, מינוס 3x מינוס 4y פלוס 2z פלוס 5 שווה 0. למה הישר הזה מקביל למישור? אני קורא ממשוואת הישר את הוקטור כיוון שלו, אז זה 2, זה ה-L, פה כתוב בעצם y חלקי 1, אז וקטור הכיוון זה 2, 1, 5, ואני צריך לראות שהמכפלה הסקלרית שלו עם וקטור הנורמל של המישור, מינוס 3, מינוס 4, 2, אם זה נותן 0, זה בדיוק המשמעות של להיות ישר מקביל למישור.
אז מה יש לנו פה? מינוס 6, מינוס 4, פלוס 10. אפס. כי... שאלות. בסדר? אוקיי. אז בקליפ הבא אנחנו נדבר בקצרה על נקודת חיתוך בין ישר למישור, ובזה... וזה יהיה כנראה הקליפ האחרון של פרק הוקטורים.